אז אני פה עם דוד טובוב. שלום. רק. היי, התפוצצתי. וואט דה פאק, רגע, זה אני או אתה? אני לא בטוח. רימאץ'. אני נוהג? סבבה, WAST. אני סייפישים. אוקיי. אני נוהג, אוקיי. אני לא יכול לנהוג בזה, די. הנה, הנה. סע. אל תשמר מדי. לא, אל תשמר מדי. לא מהר מדי, לא מהר מדי. זר. אוקיי. נהיה שמאלה, שמאלה. שמאלה, זר, יש. כדור. ימינה. רגע, מה זה סוויץ'? אני רוצה לראות סוויץ' מה עושה. עכשיו אני נוהג. אני שמח את הדברים. פאק. עכשיו, מהר, ניסו, אני נוסע. אני נוסע לאט אבל. בסדר, חופשי. יש פנייה שמאלה. וואו, לא. שמת לי קיר. רגע. שיט, לא. איך מסובבים את הדבר? עם ימני. מה זה ימני? קליק ימני. אתה ימני? כן. לא, רק כבר. אוקיי. אני נוסע לאט, כדי לתת לך, ככה, להתרגל טיפה. מה להבין? טבעת אש. לא! טוב, זה לא עושה כלום. רגע, לאן? ימינה! לאן? לא! רגע, איך מסובבים? עוד פעם? איך מסובבים את הדבר? עם לחצן ימני בעכבר. אני מנסה! בוא נעשות. מה זה? אין לי רצפה. אין לי רצפה, מה זה? גם לי אין רצפה, זהו, מה דפק? קרס המשחק, זהו. אז אנחנו פה עם דוד טובוב במשחק לא יכול לדרוע לדלר, לא יכול לדרוע לדלר. אני נוהג? לא, אני שם לך כביש. סע, מהר, סע. אל תעצור. יוצאים דברים טובים. לא, קדם מהר, לא, ימינה. מה ימינה? זה שמאל. לא, שיט, אל תחכים. תקפוץ. אני לא יכול לדאוג בזה. אוקיי, זה היה שמאלה, לא ימינה. טעות שלי, בוא נעשה את זה. ימינה, שמאלה, תבחר, כאילו. בסדר, לא, התבלבלתי. סע. אוקיי. סע. שמאלה. ימינה. לא. שנייה. אני סידרתי את זה טוב, זה לא אשמתי. איך סידרת את זה טוב? אני לא יודע שעושים פרסה. בסדר, נו, אני אנסה שימשיך ישר. אם אתה הולך רחוק מדי לצד, אז יש שם איזה פצצות כאלה, לא נותן אותך להמשיך. שמאלה. ואז ימינה. תמשיך ישר. קדימה. אין לי דרך. זה אומר רפל, טבעת אש, זהו. ימינה. לא, אני לא טבעת אש. טוב, החזקנו, כמה החזקנו הפעם? החזקנו 45... 16 שניות, פשי! 16 שניות, זה זמן משתם להחזיק בו. השתפרנו. שברנו C? אוקיי. אני חושב שכן, סע. 16 שניות דף סי שלנו, האם נצליח יותר? חייבים. מה זה הדבר הזה? זה חדש, אני לא יודע, זר. לא יודע. יש לך פה בוסט, זר מזה. בוסט בכדור ימינים. שמאלה. היי. שמאלה. פאק, שמתי את זה לא טוב, לא. לא, דיינג'ר. עוד פעם 16? מה הבעיה? ימינה זה... אוקיי. יופי. יש לי נקודת חן בימין. איך אתה מסביר למישהו שאף פעם לא ראה ימין מה זה ימין במילים? לא. פשוט אומר לה ש... שמאלה. פאק, שכחת פה. שמאלה, ואז יהיה ימינה. ימינה. טוב, בוא נתחלף, בוא נתחלף. אני רוצה עכשיו ימין. אוקיי, בסדר, סוויץ'. רימאץ' כמה כך. נכון, רימאץ'. רימאץ' בסוויץ'. אני לא יודע, יש משהו, אוקיי, מה? אוקיי, יש פלטפורמה. וואו, אוקיי. אוקיי. שים לי כביש, שים לי. אוקיי, רגע, אתה דואג מהר מדי. אתה שם לאט, וואו. אתה דואג לי מהר מדי. לא, אתה ששם... תוקח לי זמן שאני יכול לשים. מה זה הדבר הזה? לא יודע. מה זה? אנחנו מחזיקים הרבה, יוצאים לך דברים טובים. הכל קדימה, אוקיי. ימינה. לא, איך ימינה? יואו! כמה החזקנו? כמה? אופה, 25! 25 שניות! אה, סי! 28 כמה שאתה במצוין. בוא נעשה אותו, עוד פעם. סוויץ' או? לא. צריך להבין איך מסובבים. זה לא קשה לסובב. אוקיי, אבל אתה פשוט ממהר לי מאוד, אני מנסה... לא, זה המהירות כאילו הכי נמוכה שאני יכול לנסוע בלי להתפוצץ. יש לי מד כזה למטה? אתה רואה את המד? ימינה. זה היה פנייה מאוד חדה. אוקיי. אוקיי, פונים שם שמאלה. אוקיי, שמאלה. אוקיי, כמעט. תחזור אותה. אבל הצלחנו הרבה. הנה, 31. אנחנו משתפרים. נראה לי זה הקומבו המנצח. אתה שם כבישים, אני נוהג. אוקיי. לא ראיתם כלום. אוקיי.
הופ, רגע, שנייה, אל תמהר. בסדר, אני מת, אני מת. אנחנו פונים שם שמאלה בהמשך. שמאלה? אוקיי, שמאלה. הלו. אוקיי, ביי. אני נהג מרוצים מקצועי. ימינה. אוף, אז עוד פעם שמאלה. רגע, שנייה, רגע. מה עשית פה? מה אתה נכנס למים? אני? אוקיי. 22, ירדנו ברמה. ירדנו ברמה. היינו בשבום טוב. איפה הפינגווינים? אני רוצה פינגווינים. אתה יודע שאתה יכול... היי, מה זה? אתה יכנס על מים, הלו, תסיק, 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 לעצב את הכבישים שלך. באמת? כן. אני, קוסטומייז, בוא נראה מה יש לנו פה בקוסטומייז, אומי גאד. סטריט. יש לך פה בדי? מה זה, האוטו שלי הפוך על זה. איזה מגניב, נשים ורוד, ורוד פוקסה זה יהיה יפה. אתה יכול לשנות את האוטו גם, נכון, שכחתי מזה. יש אוטובוס, אני לוקח אוטובוס. 6 של 5, או וואו, איזה מגניב זה. בוא נוסיף לזה. לבאונדרי, קולר A. זה יהיה כחול לבן, כי אפשר לחנות בכחול לבן רק אם אתה שם פנקו. תודה סטינגר. רק אם אתה שם פנקו. תודה דוקטור סטינגר. אוקיי, אני הולך להיות אוטובוס. אני, אבל אני אוטובוס. טוב, אז אני אהיה משהו אחר. אני אהיה... יש לי משקפיים של... של סאגלש. גם לי יש אותם. או, אני אהיה יוניקורן, או סנטה. טוב, יאללה, סטארט. שרדר. הנה סטינגר בסטים, כולם לשלוח לו בקשת חברות. לא, הוא אוהב לאשר אתכם. הוא אוהב לאשר אתכם, שלחו לו. אני לא... אני לא מאשר אנשים מתארד לרמה 5 בסטים. אופה. או, אני מתחיל, היי, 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 היי. אה, זה אתה? אוקיי, שיט שעשיתי זה, אני. רימץ', רימץ'. הפעם תורי נינוק. אוקיי, נעשה כבישים, הנה, סע. אני נוסע, שים כבר כבישים, שים כבישים. אני שם, אבל נראה לי קשה לנהוג על האוטובוס, לא יודע. כן, קשה מאוד. יש לך פה בלוקים כאלה, יש לך כזה מסתובב, תיזהר, אל תיסע מהר מדי. להיכנס מהר. לא, וואי, אתה מצליח. לא יהיה פעד, אדמה. 20 שניות. קשה עם האוטובוס, הוא גדול מדי. בזמן שאני הסתבכתי שם, יכלת להמשיך את הכביש, רק אומר. יכלתי, אבל ידעתי שאתה תמות. הייתי מרוכז בך יותר מדי. לא, אבל קשה עם האוטובוס, הוא גדול מדי. שמאלה. מה זה השמאלה הזה? שמאלה. אין לי כביש. ישר, תמשיך. לא, יש לך כביש, מה זה אין לך? אין לך שתי בלוקים של כביש להמשיך. אתה לא יכול לשים סיבוב פנייה כזה קשה לאחר מכן. תלוי בי, מה? כן, אתה תלוי בך. איך אני אבחר את זה? נראה לי אם אני אסתכל בזווית שלך, יהיה לי יותר קל. אוי. וואו. תביא לי, רגע, לא, זה לא שם. נכון, יש לך דיליי כזה עד שאתה יכול לשים את ה... לא, אין דיליי, פשוט אני מפגר. בוא נתחיל. יאללה, גו. תמשיך. שמאלה. אוי, שמתי בוסט הפוך. מה זה, נתקעת? מה זה, what the fuck? אתה לא רוצה לדעת מה קרה. נתקעת בתוך הקיר, זה מה שראיתי. אני נסעתי על המים ואת פתאום רצפה. אוקיי, סע. אין לי שחלה, גיל. תן גל. לא, אל תגזים. אני אשם לך פה כבישים, זה... בוסטר. לא. טוב, בינתיים הולך טוב. יש לך פנייה שמאלה עוד מעט. להתכונן לזה. אוקיי. מתארד למהירות המותרת. אוי, פאק, לא. פנייה שמאלה. הלכת מהר מדי. איפה הפנייה שלי? באתי לשים, הלכת מהר מדי. זה הזיז לי את כל המפה קדימה. אני לא יכולתי להאט יותר. אוקיי, הפעם אני אסע על המהירות המקסימלית, המינימלית המותרת. המינימלית, כן. יש לך תמד למטה, לך לפי זה. אבל שים, אין לי. אני שם. אח. מה? זה לא מינימלי. אתה לא יכול לקפוץ, אין פה ספייס לקפוץ. לקפוץ? למה לקפוץ? שמתי לך כביש. חסר שם. לא היה חסר. נראה לי היה לך גליצ'ים. טוב, אז מקווה שנהנתם. טוב, זהו, 4-10 דקות סרטון, תודה רבה צפיתם. עד כאן, לא יכול לנהוג בזה, אני ליטרלי לא יכול לנהוג בזה. זה ממש קשה. במיוחד עם כל הגליצ'ים שהוסיפו בגרסה הזאת. יאללה. אני לא יכול לנהוג בזה. אני מאמין לך. אני פשוט לא יכול לנהוג בזה, אני מצטער. אני לא יודע, יש לי ניסיון, אני אומר לך, אני יודע. אני לא יכול לנהוג בזה. זה בלתי אפשרי, טוב, תפסיק להגיד את השם של הסדרה. אני לא יכול לנהוג בזה. אתה, שם. תסתכל על המצלמה. אתה שם. הפינגווינים. אני לא יכול לנהוג בזה. הפינגווינים יכולים.
הפינגווינים אולי יכולים לנגוד, אני לא, אני מה פתאום, אני לא יכול לנגוד. טוב, הבנו. על מי אתה מדבר, זה לא הייתי אני, זה היה... טוב, חלאס, הבנו, אתה לא יכול לנגוד על זה, די. ביי, נתראה בפרק הבא. זה השם המשחק. יאללה, ביי. כולנו בסרטון הבא. ביי.